היום בבוקר דגתי עם הבן שלי, עם שני הבנים שלי ככה, בחוף הים באולגה. אני כל רגע שאני יכול לנצל עם, עם המשפחה ועם החיים, אני מנצל. יש עת לדרוש ויש עת לפרוש. יש עת לפתוח ספר ויש עת לסגור את הספר. יש עת ללמוד ויש עת ללמד. יש עת לעשות ויש עת לכל דבר. כמו שיש עת למטוע, יש עת לכל דבר, יש עתים. ואתם יודעים, בשעה וחצי שהיינו שם בחוף הים באולגה, ודגנו דגים, ודגנו ברוך השם, יצאו כמה דגים ברוך השם, יצאו כמה. אתם יודעים, הסתכלתי על העולם מסביב, ואני אומר, אנחנו 9 מיליון ישראלים בארץ, יותר מ6 מיליון יהודים, נדיר שאני רואה על רצועת חוף מאוד קצרה, מראש הנקרה עד היום כולל עזה קצת, כן, גם שם אפשר קצת ללכת לדוג. כן, אני כמעט ולא רואה ילדים עם הורים הולכים לדוג דגים. זה משהו שפעם אני חושב כל אדם היה, מכל מקום שהוא בא היה עושה את זה. זה תרפיה לנפש, זה התבודדות מטורפת, זה כיף לא להאמין, העיקר לעמוד. החוויה הזאת של הים, של הנוף, של השם, של האוויר, של הגלים, של הביחד. להיום, לאנשים אין זמן לזה. יום שישי ירדנו לים, עשינו ככה טיול על איזה מזח שהיינו בו, ועל איזה צוק שממנו ירדנו ככה, ועשינו כמו טיפוס הרים. אני אומר, כל רגע שיש לך בחיים, יש לך ילדים, תנצל את זה. פשוט היום נהיינו כל כך משועבדים, שאנחנו כל כך רוטפים אחרי, רוטפים אחרי, רוטפים אחרי, שבסוף אנחנו עוטפים אחרי עצמנו, לא נשאר לנו זמן לעצמנו. אומר רבי נחמן, אדם שאין לו שעה, איבד את האדם שבו. תראה לי היום שיש לך איזה שעה פנויה בלי טלפון. שעה פנויה בלי טכנולוגיה. שעה פנויה בלי חדשות. שעה פנויה, אני כבר לא אומר 3-4 שעות, שעה. שעה לעצמך, לאישה שלך, לילדים שלך. שעה. שעה להתנתק מהעולם, שעה. אנחנו רובוטים. אז מה אתה מתלונן על הרובוטים? אנחנו כמו רובוטים. ורובוטים שפוגעים. אומר השם, אתם רובוטים שפוגעים. אני אביא רובוטים שלא פוגעים, כי אתם גם ככה רובוטים. מה אני צריך רובוטים שפוגעים?